ירושה בין סדקים של קיר פועם הלב שלה, פטיש פילה, הרבה מחלים ורקות בסלסלה, כולם בוכים, צוחקים אותה שאלה. צועד ברחוב עם חטא זדמה, רגל אחת בתפילה, שנייה בהפגנה. חיילים בקפה שייכים בצל, כל אחד בטוח שהוא קיבל את הזכות לאחל. בחורים כיפה, ילדה עם נוצה, מדברים על שלום אבל כל אחד לחוד רצה. יש מי שמבקש את המשיח תכף, יש מי שרק רוצה חניה בלי דוח נוסף. אני כאן במצב. שמש מכה על גג רעוע, ההיסטוריה צורחת אבל מי שומע? גרפיטי על חומה תאהב ותשכח, אבל גם האהבה פה צריכה להוכיח. עיר שחוגגת, עיר שבוכה, עיר שמאמינה גם שהיא בשתיקה. פה לא צריך לכתוב, הרחוב כותב אותך. כולם פה נביאים בלי ספר, חולמים בכל זועקים, זה לא פייר. שמאל ימין, כולם חופרים, אבל בלב מתפללים שיום אחד נתחבר נימל פנים. משקפיים עם אבק חלומות, ילד קופץ בין פגז לשילה קידומות. היא לא עירי סדנה של תיקון, של ניסים יומי יום